ואז אמרתי, אני מתקשר ליהודי הזה, זה באמת מה קורה. העיקר אתה מרוצה מהעבודה. העיקר אתה מרוצה. אמרתי, זה אקטואלי, לא אקטואלי. העיקר אתה... וואלה, אמרת לי, וואלה אני עושה. אמרתי, יאללה, תבוא, וואלה, איני. וואלה, הנה, עכשיו תהיה באינטרנט. אתה תראה, יצאו כזה חתימות. תיזהר. יצאו חתימות. חצי חצי, אמרו. דודו צפה זה יהיה בסוף. אומרים שאני דומה לזה בעיקר רווח. אה, זום, אני אומר לאן הוא מוכר לי מוכר, נכון. נכון, הוא דומה. אנחנו אותו קהל. זה רווח. ואותו, איך אומרים, אותו מסטינג אכלנו. בסדר גמור.